אבל השבוע, פרשת בראשית, סיימנו את התורה ומתחילים אותה מחדש, ובעצם כל זה כבר התחיל בשמחת תורה, שאז מסיימים את התורה ושמחים עם התורה ומתחילים אותה מחדש. ובעוונותינו הרבים, דווקא ביום הזה קרה מה שקרה, שממש זה לא נתפס, ולפי הנתונים לכל הפחות שיש עד עכשיו 900 הרוגים באיזה 2,600 פצועים ושבויים. ואיך אפשר להבין דבר כזה? איך יכול להיות שכאלה נבלות, כאלה מטומטמים, כאלה טיפשים, כאלה בהמות, הצליחו להערים על הצבא הכי חזק במזרח התיכון, ולא רק זה, אחד הצבאות הכי חזקים בעולם, הצליחו להערים. וכבר יש כל מיני מטומטמים שמתחילים להגיד, בגידה, היה בגידה, עזרו להם, קונספירציות, בדיוק כמו שהם אמרו בקורונה, בדיוק כמו שהם כל פעם מחפשים סיפורים ומחפשים בלבולי מוח, והעיקר לא להסתכל ולא להתבונן מה אנחנו אשמים בכל המציאות, מה השם יתברך רוצה מאיתנו. זה פשוט לא יאומן. במלחמת ששת הימים נלחמנו נגד 6 צבאות, כל צבאות ערב, וכולם הם קיבלו תמיכה מכל מדינות ערב, הם קיבלו תמיכה. 679 הרוגים במשך 6 ימים, ופה בכלום זמן כבר 900 הרוגים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? שום אינדיקציות, שום מודיעין, המודיעין הכי טוב בעולם, פתאום המודיעין הזה, וואלה, לא ראה מרבע מילימטר, לא ראה, ואף אחד לא ראה. וכל זה, כמובן, צריך להביא אותנו לחשבון גדול מאוד מאוד. אבל צריכים להבין איפה אנחנו צריכים להתמקד, על מה אנחנו צריכים לשים את האצבע. מחדל יותר גרוע ממלחמת יום הכיפורים. ואי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. כי במלחמת יום הכיפורים נלחמנו נגד צבאות מסודרים, נגד צבאות עם כלי נשק בכמויות שאי אפשר לתאר בכלל. וכמויות של חיילים שאי אפשר לתאר בכלל. ופה, נגד מי? נגד מי? והם עושים לנו כזה דבר. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? וכמובן, אין מצב שהדברים לא נמצאים בתוך הספרים הקדושים. אין מצב שהדברים לא נמצאים בתוך פרשת השבוע, בתוך פרשת בראשית, וכמובן בכל מיני ספרים שנלווים. וכדי להבין, אז אנחנו נתחיל את הפרשה. הפרשה מתחילה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור.
אחר כך הפסוק אומר שהשם יתברך הבדיל בין האור ובין החושך, וקרא לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ומגיעים לבריאה של היום השני. ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים. למה לא כתוב כמו ביום הראשון? ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. ויאמר אלוקים יהי רקיע בתוך המים, ולא כתוב ויהי רקיע. מה השינוי הזה? והיא מבדיל בין מים למים. ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע, ויחן. ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. רש"י מביא, יהי רקיע יתחזק הרקיע. שאף על פי שנבראו שמיים ביום הראשון, הרי כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז כבר השמיים היו מהיום הראשון, אבל עדיין לחים היו, וקרשו בשני מגערת הקדוש ברוך הוא, באומרו יהי רקיע. בזה שכתוב באיוב יש פסוק, עמודי שמיים ירופפו כל יום ראשון, ובשני ויתמהו מגערתו. כי אדם שמשתומם ועומד מגערת המאיים עליו. מה פירוש שהשמיים היו לחים ועכשיו השם יתברך גער בהם והתקשו, קרשו, כמו שאומר רש"י? מה הכוונה בתוך זה, בפסוק הזה? מה רש"י מביא? ולמעשה מה שרש"י מביא זה מדרש, זה גמרא במסכת חגיגה. גמרא במסכת חגיגה דף י"ב עמוד א' מביאה את המדרש הזה, ועוד יותר מהמדרש הזה, כמו שתכף אנחנו נראה. וכולנו יודעים שביום השני לא כתוב כי טוב. בכל הימים כתוב כי טוב, כי טוב, עד שבשביל זה ביום השלישי יהיה כתוב פעמיים כי טוב, וכולנו הרי, גם אם לא בדיוק למדנו, מכירים את השיר, ביום השלישי פעמיים כי טוב, נכון? מי לא מכיר? כולם מכירים. אבל לא כתוב כי טוב ביום השני, ואחר כך בהמשך כתוב ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. בהתחלה קורא לו רקיע, ואחר כך כתוב ויקרא אלוקים לרקיע שמיים. מביא כאן רש"י, ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, שמים, מים, אש ומים, שערבם זה בזה, ועשה מהם שמיים. אז שמיים, אחד מהמשמעויות, לפי מה שרש"י מביא, חיבור של אש ומים. מים, אש ומים. השם יתברך חיבר אש עם מים וקרא לזה שמיים. מה העניין? ובשביל מה צריכים לתת שם נוסף לרקיע? מה לא בסדר במילה רקיע? זה מילים נרדפות, כן, לפי מילון איזה? בן שושן, כרגיל, כמו שאנחנו תמיד אומרים. ממש לא. אין דבר כזה מילים נרדפות, וכל מילה יש לה את המשמעות השונה שלה, והיא באה ללמד עוד אינפורמציה. ומביא כאן הכלי יקר בשביל לתת לנו תמונה על כל העניין הזה. הוא מביא יהי רקיע בחגיגה דף י"ב עמוד א'. אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, היה מרחיב והולך כשתי פקעיות של שתי. מתפשט, רצה להתפשט בלי סוף. עד שגער בו הקדוש ברוך הוא והעמידו.
שנאמר, הוא מביא את הפסוק, באיוב עמודי שמיים ירופפו ויתמהו מגערתו. והיינו דאמר ריש לקיש, זה בדיוק אותה דרשה של ריש לקיש, על פסוק אחר, מהי דכתיב אני אל שדי? למה השם יתברך נקרא שדי? אני שאמרתי לעולמי די. לכן הוא נקרא אל שדי. זאת אומרת, העולם רצה להתפשט, ולהתפשט, השם אמר לו, סטופ, די, אל תתפשט, אל תתפשט יותר. אין לך מה להתפשט יותר. ולכאורה פה מיד נשאלת השאלה, למה דווקא בשם שדי? ומביא באמת הער ונחל, והוא אומר שאם אנחנו לוקחים מילוי של שדי, אנחנו נקבל בגימטריה 500. כי כל רקיע זה 500. מהארץ עד הרקיע מהלך 500 שנה. עובי הרקיע 500 שנה. רקיע שני וכולי, כל הרקיעים, כל רקיע, מרקיע לרקיע 500, שדי. שם שדי זה שם שצמצם, ולא סתם צמצם עם השם הזה, אלא הכל פה מכוון, כי השם יתברך כמובן, כמו שאנחנו יודעים, ברא את כל העולמות עם האותיות, עם השמות שלו. הוא השתמש בכל השמות שלו כדי לברוא את העולמות, ויש דבר שנברא באותיות אלה, ויש דבר שנברא באותיות כאלה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והצמצום של כל הרקיעים היה על ידי שם שדי, בשביל להגיד לנו, הוא רצה להתפשט ולהתמלות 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 בלי סוף. סטופ, אתה לא תתמלא יותר מהשם שלי, שהשם שלי זה שם שדי במילוי 500. ומכאן הגמרא אומרת שמהארץ לרקיע מהלך 500 שנה, ועובי של כל רקיע זה 500 שנה, ובין רקיע לרקיע 500 שנה, וכן הלאה, הכל 500, כי הכל על ידי שם שדי. זה מה שאומר לנו ריש לקיש, וזה מה שהוא מתכוון יותר בעומק של הדברים, שדווקא מהי דכתיב אני אל שדי? אני שאמרתי לעולמי די. ממשיכה הגמרא שם ואומרת, ואיכא דאמרי, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את הים, היה מרחיב והולך עד שגער בו הקדוש ברוך הוא. גם עם הים היה אותו דבר. ברא את הים, הים רצה להתפשט ולהתפשט ולהתפשט בלי גבול, עד שהשם יתברך גער בו ואמר לו די. מקשה, שואל הכלי יקר, ויש להתבונן, מה הודיע לנו בעל המאמר הזה? כי מה ידע אבא? מה אתה חושב שהתורה באה לספר לך היסטוריה? באה לספר לך מה היה, מה לא היה, מה כן היה? מה שלי נפקא מינה אני מזה? כי מי שחושב שהתורה זה סיפורים, ועכשיו יגיד לנו איך נברא, מה אכפת לי איך נברא העולם? זה מעניין את הסבתא שלי איך הוא בדיוק נברא העולם, אם אין לי מזה איזושהי נפקא מינה. אם אין לי מזה איזושהי נפקא מינה. שזה בעצם מכה לכל המכוונים למיניהם, שהם יאללה עם הכוונות שלהם, ועם העניינים שלהם, ועם הספירות שלהם, אני יודע מה, בתן לו מחוגה, זה הכל. מה הוא יכול לעשות עם כל זה? שום דבר, מחוגות, זה מה שהוא יכול. מה אתה עושה עם זה בעבודת השם? מה אתה עושה עם כל פסוק ופסוק בעבודת השם? אם אתה לא מוציא מכל פסוק ופסוק ומכל מאמר חז"ל עבודת השם, לא הבנת את כוונת חז"ל, ואף אחד לא צריך את המחוגות שלך, ושתתחיל לסרטט לי מה זה ספירת החסד, זה ככה ולא ככה וכן ככה, זה לא מעניין, זה ממש לא מעניין, ובגלל שהרבה פעמים לא יודעים להסביר את הדברים האלה, גם בגלל זה אתה לא מצליח לשכנע אנשים שצריכים ללמוד קבלה. כי אתה בא ואתה אומר לו ספירות, והוא אומר טוב יופי, הכל טוב ויפה, ספירות, אז מה יש לי מזה? מה יש לי מהספירות? מה אני אקח מזה לעבודת השם? מה וכי אם אני לא יודע איך קוראים לו, איזה מרחק יש מהארץ לרקיע, אני לא יכול לעבוד את השם,
אז זה שואל הכלי יקר, מה בבעל המדרש הזה לומר? מה, לספר לנו שהשם הגביל הכל בשם שדי, ושהרקיעים זה בעצם מרחק של מהלך של 500 שנה כמילוי שם שדי, זה הכל, זה מה שזה בא להגיד? אז זה הוא שואל, ויש להתבונן מה הודיע לנו בעל המאמר הזה, כי מה ידעה ואהבה? והוא מסביר, וכפי הנראה, שבא להמליץ בעד האדם. יש משמעות לכל אדם ואדם בזה שרקיע הוא 500, ושיש מרחק של 500 שנה בין רקיע לרקיע. מה הכוונה? בעד האדם, מה שאנו רואים, כי בטבעו תמיד הוא נחשף שהתפשטו מעשיו בלי תכלית ובלי גדר. מה הטבע של הבן אדם? אין לו גבולות. אין גבולות. זהו. הוא, יאללה, תן לי, תתיר לו את זה, בום, יאללה. לא, למה רק את זה? בוא תתיר לי גם את זה, בוא תתיר לי גם את זה, כמו שאנחנו רואים שזה אי אפשר לתאר. אם תבוא ותגיד שזה בסדר שיהיו נשים וגברים ביחד, אז מחר יגידו, מה אכפת לי שהיא הולכת עם חולצה, איך קוראים לו, קצרה, ואם תתיר עם חולצה קצרה, אז הוא יגיד לך שתוריד גם את החצאית, וזה לא ייגמר, זה פשוט לא ייגמר. זה הטבע של הבן אדם. למה? כי הבן אדם נברא מעפר ומים. הוא נברא משמיים וארץ. יש בו חלקים רוחניים שהם בחינת שמיים, ויש בו חלקים גשמיים שהם בחינת ארץ. ולכן, אם אנחנו עושים, אומר הכלי יקר, ארץ, ים, שמיים, נקבל ראשי תיבות איש. תדע לך, אתה איש, תסתכל על השמיים, תסתכל על הארץ, תסתכל על הים. הם רצו להתפשט, אז ממילא ברור למה בטבע שלך אתה לא רוצה גבולות. אתה לא רוצה מחיצות. ההדרת נשים. אתה לא רוצה מחיצות, נכון? מה הרב הוא לפני, איך קוראים לו? מה? יום כיפור? מה פתאום תפילות? מה פתאום מחיצה? מה פתאום זה? הם לא רוצים מחיצות, לא רוצים שום גבולות, לא רוצים שום גבולות, זהו זה. זה מה שהיה. זה מה שהיה, לא רוצים גבולות. בטח, אני מבין אותם למה לא רוצים גבולות. למה? הם לא רוצים להסתכל על התורה. אז לפי הטבע שלהם, כמו ששמיים רצו להתפשט בלי סוף, אז גם הוא רוצה להתפשט בלי סוף. כמו שהארץ רצה להתפשט בלי סוף, אז גם הוא רוצה להתפשט בלי סוף. כמו שהים רצה להתפשט בלי סוף, אז גם הוא רוצה להתפשט בלי סוף. מה יכול לעצור אותו? גערת הקדוש ברוך הוא. וזה כבר מתחיל להזכיר לנו, זה מה שהשם יתברך עושה פה. גוער בנו. אתם לא רוצים גבולות, אתם לא רוצים, אתם פורצים לי את כל הגבולות, אני לא בשביל זה בראתי את העולם, בשביל השטויות שלכם וההייטק שלכם, והדמיונות וההבלים שלכם. אני לא בשביל זה בראתי את העולם. אם לא תשימו גבולות, וואלה, אני אשים לכם גבולות, וכנסו למקלטים 5 ימים. ונדבר איתכם אחר כך ונראה אם לא נעריך לכם את זה, ונעריך לכם את זה בלי סוף. טוב, אז עכשיו תבוא בטענות לחילונים, לא. אנחנו כולנו באותה סירה. אנחנו כולנו באותה סירה. גם אנחנו פורצים גבולות. גם אנחנו פורצים גבולות. מה לעשות? מה לעשות? מרשים לעצמנו בלי סוף דברים. מרשים לעצמנו בלי סוף דיבורים. מרשים לעצמנו לדבר נגד צדיקים. אין מחסום לפה.
מה אומן? למה אומן? מה פתאום אומן? אתם משוגעים? מה אתם נוסעים לאומן? מה יש לכם מאומן? מה יש לכם מפה? מה יש לכם משם? אתם הולכים לאוקראיניות, אתם הולכים לפה, אתם הולכים לשם, כל הדיבורים האלה זה לא דיבורים של החילונים, זה דיבורים בתוך העולם החרדי. שוב, אין הכוונה חס וחלילה, חס ושלום, להתקיף שום זרם או כלום. גם לי יש את החוסר גבולות שלי. כולנו צריכים להתחיל לשים לעצמנו גבולות. תתבוננו, תסתכלו בשמיים, תסתכלו על הארץ, תסתכלו על הים, שאתם הרי מכל החלקים האלה נבראתם, שזה בראשי תיבות איש, ותבינו, צמצמו את עצמכם, כי אם לא צמצמו את עצמכם, וואלה, תבוא גערה. תבוא גערה, איי איי איי, איזה גערה, ובאמת, אם לשפוט, ממה שקורה, וואלה, אנשים התחילו לצמצם את עצמם. התחלנו לצמצם קצת את עצמנו. השאלה, כמה אנחנו באמת נמשיך עם זה, ויגמר הכל, הכל, הכל על ידי הצמצום הזה, ונבין את הגערה של השם יתברך, או שתצטרך לבוא גערה יותר גדולה ויותר גדולה. כי זה המציאות. כשאתה גוער במישהו שהוא לכאורה אמור להיות תחת השפעתך, אז אם הוא לא מקשיב לך, אתה לא מקשיב, אני אומר לך, אתה פעם עכשיו גוער בו קצת יותר בתוקף, נכון? אותו דבר, אותו דבר. אותו דבר. מה זה אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. ויש, אומר הכלי יקר, ואם יונח האדם על טבעו, אז אין גבול וקצה למרכבות חמדת תאוותו, ובהפקרה ניחלה, שלא יהיה גדור וקשור בשום פעולה. דמוקרטיה, כל אחד יכול להביע את דעתו. תסתכל על המהדורות של החדשות, אתה תצחק, אבל מה זה צחוק? זאתי קלק, הייתה לי איזה סגן אלוף בצבא, היא כבר נותנת לנו אסטרטגיה, מה צריך לעשות מול החמאס ומה לא צריך לעשות. ההוא, אני יודע, קצת יש לו איזה ידיעות קצת צבאיות, אז הוא כבר, איך קוראים לו? אין כאן שום ידיעות צבאיות, זה שטויות, זה הבלים. יש פה שכל ישר, כך בחור ישיבה עם שכל ישר, וואלה, תמנה אותו רמטכ"ל. אני אומר לך, הולך להיות הרמטכ"ל הכי טוב שבעולם. אבל עם שכל, עם ראש, כך. לא צריך בשביל זה, אני לא יודע מה. אבל אין עם השטויות שלהם, לא, אתה לא מבין בזה, מה אתה לא מבין בזה, מה אני לא מבין בזה. יש פה בהמות, שאת הבהמות האלה אין דרך איך לעצור אותם, רק על ידי שתחתוך אותם לחלוטין. אתה רוצה לשחק איתם נכון? תוכנית שיקום עזה. איזה תוכנית שיקום? מה שיקום? את מי אתה הולך לשקם פה? יש פה את מי לשקם בכלל? יש פה בהמות ברמות שאי אפשר לתאר, יש פה. הם הראו לנו מה זה בהמות. הם הראו לנו, אם יש כבר עוד איזה ספק והיה איזה ספק עוד למישהו, אז עכשיו רואים שכמעט כבר אין שום צד של ספק. מה זה? מה זה? מה עשו לכם ילדים, נשים, תינוקות, זקנים? מה עשו לכם? מה עשו לכם? אז מה, צריך בשביל זה אסטרטגיה צבאית? אסטרטגיה צבאית. מחיקת עזה בתכלית המחיקה בשבריד של שנייה מוחק אותם ונגמר הבעיה. נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. אבל לא, תקשיב, אתה לא מבין, אתה כן מבין, אתה לא יודע, אתה לא היית בצבא, אתה לא פה, אתה לא שם. אתה יודע, גנץ המטומטם. רוצה להיכנס, לך קוראים לו, לממשלה, אבל שיזיזו את
סמוטריץ', שיזיזו את בן גביר, הם לא מבינים בדבר הזה. היית רמטכ"ל, אתה חושב שאתה מבין? יא מטומטם, כשהיית רמטכ"ל, אתה טיפחת את החמאס. אתה באנשים שלך טיפחו את החמאס. אתה, הזהירו אתכם, אמרו לכם את זה, יש איזה אלוף, מה זה צפה את הדברים? כל הכבוד, הוא אדם עם ראש, בן אדם עם שכל ישר, וואלה, אמר את זה מזמן, לא רצו להקשיב לו, זלזלו בו. עכשיו הם מתחילים להגיד לו, בוא תסביר לנו, וזה, כי הם פתאום רואים, וואלה, הוא קלה. אבל הוא לא היה רמטכ"ל. הוא לא היה רמטכ"ל, ואתה היית רמטכ"ל. זה שטויות, זה הבלים, זה דמיונות. אבל לך תריב איתם. אין לך מה לריב איתם. השאלה מה אנחנו, שכן מבינים שיש השם, ושכן מבינים שאנחנו צריכים לעשות לעצמנו גבולות וצמצומים, מה אנחנו מסיקים מזה, ומה אנחנו נעשה, ואז בעזרת השם זה גם ישפיע לאט לאט גם עליהם, זה גם ישפיע לאט לאט עליהם, שזה אי אפשר לתאר. אז זה הוא אומר, ובהפקר הניחא לו שלא יהיה גדור ואז קשור בשום פעולה. עד אשר גער השם בנו על ידי זאת התורה, הנותנת גבול ומידה לכל המעשים, עד היכן התפשטו על פי הרצון האלוקי, ועד היכן מותר לו לשלח רסן תאוותו. גלידה מותר לאכול? מותר לאכול. לא כתוב בשום מקום בתורה שלא יכולים לאכול גלידה. אתה עכשיו רוצה לאכול מקרר שלם של גלידות? לא, אתה מבין שזה, נכון? זה מותר? לא, זה בכלל אסור. יש לנו תורה שהיא זו שאמורה לכוון אותנו וכיוונה אותנו במשך כל ההיסטוריה. היא כיוונה אותנו בכל ההיסטוריה. ממשיך הכלי יקר ואומר, ויש להפליע לאדם איך לא מצא בשכלו להגביל לעצמו גבול ומידה בכל מעשיו, כמו במצוות המושכלות ודומיהם, בלי הערה האלוקית, אחר שהשכל מחייבם. על זה אמר, אל תטמע לחפץ, כי האדם קיבל טבע מולידיו, יען כי האדם נוצר משמיים, ארץ וים, כי הנשמה מן השמיים, והגוף מן הארץ, שנעשה כתית על ידי המים, כמו שפרש רש"י על הפסוק ועד יעלה מן הארץ, ומשלושתם נעשה איש שלם, כי איש ראשי תיבות ארץ ים שמיים, ועל הרוב נמצא טבע המוליד בנולד, וגם האדם קיבל טבע מולידיו שמיים ארץ וים, ויש בנו את הצבעים של השמיים, של הארץ, של הים, ויש בנו את הצבעים האלה, כי כולם היו מרחיבים והולכים לאין תכלית, עד אשר גער בהם השם, כי מה שאמר היה הולך ומרחיב, זה נאמר גם על הארץ. על הארץ גם, אמנם מדרש הביא על הים ועל השמיים, אבל גם על הארץ, אומר הכלי יקר, ברור, כל הבריאה כולה. אבל המרכז זה, ארץ, שמיים, ים, זה המרכז. זה המרכז, כי מטעם זה הזכיר שני פקעיות. ומאז והלאה נעשה טבע קיים לכל נוצר מהם, שכמותם יהיו עושיהם, שיש להם רצון להתפשט בכל מעשיו לאין תכלית. ולעומת זה, בא בעל המאמר להוכיח את האדם, לומר שאם קיבל טבעם להיות לו חשק להתפשט כאמור, הנה לפחות יקבל מהם גם את הטוב, לעמוד בגערת השם יתברך. כי השם יתברך גער בשמיים, הם שמעו לו. גער בארץ, היא שמעה לו. גער בים, היא שמעה לו. אז גם אתה, שעשוי מהם, אתה לא תשמע. אתה גם, לפחות קח גם את הטוב. קח גם את הטוב. יש לנו גם את הדברים הגשמיים שיש בנו. יש לנו בנו גוף עכור, מה לעשות? מה לעשות? אבל זהו, גם בדברים העכורים יש גם כן את היתרונות, וכמו שהיה שמיים והים והארץ
שמעו לגערתו של השם יתברך. בואו נשמע גם אנחנו לגערתו של השם יתברך. הנה לפחות יקבל מהם גם את הטוב לעמוד בגערת השם יתברך, כמו שהם העומדים בגערת השם במידה, ולא יצאו ממנה כמלוא הנימה. לא יצאו ממנה. תראה את הים. הוא כל הזמן בא לו להתפשט, בום, חוזר אחורה. למה? בטבע שלו, בגלל זה הים הוא ככה. שהגלים הם באים לכיוון החוק, כאילו נראה לכם הולכים, איך קוראים לו, להמשיך ולהתפשט, פתאום נזכרים בגערת השם, חוזרים בחדרה אחורה. חוזרים בחדרה אחורה ולא עוברים כמלוא הנימה בשום פנים ואופן, אלא אם כן השם יתברך ייתן להם פקודה ויהיה איזה צונמי או משהו כזה, אז השם יתברך אמר לו, אני מרשה לך להתפשט. למה? האנשים אין להם גבולות, והם מתפשטו והתפשטו והתפשטו ולא רוצים להתפשט, אז להפסיק להתפשט, אז אני גם מרשה לך שאתה תבוא ותעשה בהם דין. וכמו שאנחנו יודעים שדור אנוש, שליש עולם מוצף בגלל שהם כבר התחילו עם העבודה זרה, ואחר כך המבול וכו' וכו' וכו', שזה אי אפשר לתאר. כך יעמוד האדם בגערת השם, ובמידה בשיעור אשר הגביל השם לנו בכל המעשים, על ידי זאת התורה. וזה כוונת המאמר בילקוט פרשת האזינו, שם כתוב, הסתכלו בשמיים ובארץ ובים, שהם שינו מידתם. יש ילקוט שאומר את זה. וזה טעם שאמרו רז"ל במצוות ציצית, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. להגיד לך, תראה, התכלת דומה לים, תסתכל על הים, תסתכל על הרקיע, תראה איך הם לא עוברים את הגבולות, נכון? ותדע לך, מעל הכל יש כיסא הכבוד, אתה לא יכול פה לעשות מה שאתה רוצה. אתה לא יכול פה לעשות מה שאתה רוצה, שזה אי אפשר לתאר. לעמוד בגערת השם שלא לשנות עמידה. ומה שלא נאמר, יהי רקיע, ויהי רקיע, כמו ביום הראשון, מה ששאלנו, זה הוא שואל את השאלה הזו. לפי שאין פתגם הרעה נעשה מהרה, לפיכך הרקיע אמורה על המחלוקת. עוד נקודה הוא מביא לנו, שהרקיע מרמז על מחלוקת, שלכן גם לא כתוב ביום השני כי טוב, כי מחלוקת זה לא טוב, זה לא טוב. ומה היה פה במשך כל החצי שנה האחרונה? איזה מחלוקות מכל הצדדים, והם לא צודקים, הם כן צודקים, מה פתאום, הם לא יגידו לנו, כן יגידו לנו, וגם מצידנו, גם מצידנו. חיפשנו כל מיני עניינים, והלכו להתגרות, ולעשות כל מיני עניינים, וכל מיני פה, ואנחנו כן נעשה הקפות במרכז תל אביב, ונעשה הקפות עם מחיצות. למה אתה הולך להתגרות בהם? למה אתה הולך להתגרות בהם? מה יש לך מזה? זה מחלוקת, זה לא שווה, זה לא יעזור. אתה פתרת את המחלוקות בעולם שלך, פתרת את המחלוקות בעולם השומר מצוות כבר, שעכשיו מה שאתה רוצה זה ללכת ולתקן את מי אתה רוצה לתקן. על מה אתה מבלבל את המוח? אתה כולך מלא מחלוקות ומלא שטויות ומלא הבלים ומלא דעות, ואתה לא יודע מה אתה רוצה מעצמך בכלל. לא יודע מה אתה רוצה מעצמך בכלל. אז זה אומר לנו הכלי יקר, לפיכך הרקיע המורה על המחלוקת לא נעשה תכף. ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, כי אור זה חיובי, אז מיד, דבר חיובי מיד נעשה. אבל ויאמר אלוקים יהי רקיע, לא כתוב מיד ויהי רקיע, אלא אחר כך כתוב ויהי חן. למה? כי הרקיע מסמל את העניין של המחלוקת, שהמחלוקת היא שלילית, ובגלל שהמחלוקת היא שלילית, אז השם יתברך אמר, תתמתן עד שאתה יוצא להתחיל לחלוק. תבדוק טוב, איפה ראוי לחלוק, ואיפה לא ראוי לחלוק, ומה זה מחלוקת נכונה, ומה זה מחלוקת לא נכונה.
כי מצד אחד אתה כולם טובים, הכל טוב, הכל טוב, כולם טובים, כל מי שיגיד עכשיו מה שיגיד, אלא בסדר, בתוך העולם החרדי, כן, כולם טובים, זה אדמו"ר, ההוא נהיה אדמו"ר, הילולה להוא, ההילולה להוא, איזה הילולה, על מה אתה מדבר? הבן אדם דפוק בשכל, בוכה למעלה בשמיים, אתה עושה לי הילולה, למי אתה עושה הילולה? אתה קולט מה שאתה עושה בכלל? אתה קולט מה שאתה עושה? אבל יש לך רשות לדבר על צדיקים מדורות קודמים, על צדיקים שבידיים שלהם לתקן את כל המציאות הזו, זה כן, אתה יש לך לך כולם, אבל כולם טובים, זה כולם טובים, הכל טוב, זה שטויות והבלים. ואחר כך כתוב, ויקרא אלוקים לרקיע שמיים, לא רצה השם שיקרא בשם רקיע, כי זה מורה על הפירוד ועל המחלוקת, מלשון וירקעו פחי הזהב, לרוקע הארץ. יקור רקיע הוא מסך מבדיל בין שני דברים. ומטעם זה לא נאמר כי טוב בשני, לפי שבו נברא המחלוקת. כי אין טובה כי אם במקום מציאות האחדות. ולכן בשלישי כתוב פעמיים כי טוב. שזה איך קוראים לו? אם תעבור את הדבר הזה שנקרא מחלוקת, אז תגיע ליום השלישי, ואז כי טוב, פעמיים אפילו כי טוב. ולכן הוא קרא לרקיע בשם שמיים, כי רקיע, נכון, זה נקרא גם רקיע, אבל זה שם שמורה על מחיצות, על מריבות, על פירודים, זה מורה. אז אני קורא לרקיע שמיים, שלום, אש ומים. תראו מה אני מחפש, לקחתי אש ומים, שני הפכים, ואני הרבבתי אותם ועשיתי שמיים בשביל להראות לכם כמה יקר בעיניי השלום, שזה מה שאנחנו אומרים, עושה שלום במרומיו. זה הכוונה עושה שלום במרומיו, שנלמד, אז הוא יעשה שלום עלינו. אם אנחנו נבין את המשמעות של השמיים, אז אנחנו נחפש את השלום ונעשה הכל בשביל השלום. וכמובן כל מה שאומר כאן הכלי יקר בעצם נותן לנו הסבר לכל מה שקורה פה. ודווקא עכשיו, דווקא עכשיו, שזה אי אפשר לתאר, כי כל המריבות וכל המחלוקות האלה זה מה שהביא עלינו את זה. עד עכשיו אתה יכול לבוא ולהגיד כל מיני עניינים עד כדי קונספירציות, ולהגיד שרוצים לחסל אותך, ולהגיד שיש בגידות, וצה"ל בכוונה נתן להם להיכנס, שזה אי אפשר לתאר, לא, צה"ל לא נתן להם בכוונה להיכנס, ממש ממש לא, כמו שנראה אנחנו אחר כך בהמשך, מפורש, שזה לא נכון, זה לא מתחיל להיות, זה שטויות, זה הבלים שאין להם סוף, אין להם סוף, כי זה לא מביא אותך לשום מקום, זה מביא אותך להאשים ולהתחיל להגיד, ולהגיד שאני, איך קוראים לו? בסדר, הם רוצים להרוג אותי, הם רוצים לדלל את האוכלוסייה, הם רוצים, אני יודע מה אתה מבלבל את המוח עם השטויות ועם ההבלים האלה, אף אחד פה לא יכול לדלל שום אוכלוסייה ושום דבר, וזה מעניין את הסבתא שלי ששמעת איזה כמה משפטים, אני יודע ממי, הם לא מנהלים את העולם, תבין שהם לא מנהלים את העולם, השם יתברך מנהל את העולם, אין כאן שום דבר אחר חוץ מהשם יתברך, אין כאן שום דבר. אז אם אנחנו לא בדיוק חיים אותו, לפחות ברגע האמת בוא נודה, אנחנו עכשיו קוראים את הדברים האלה, תראה איזה יופי של מהלך, תראה איזה יופי של הסבר, שזה אי אפשר לתאר, ולא תגיד שזה הסבר של איזה ברסלבר או חסיד. זה הכלי יקר, זה ליטאי מובהק שאי אפשר לתאר בכלל מה זה, אי אפשר לתאר בכלל מה זה. איזה יופי של מהלך ואיזה יופי של הסבר. וכמו שאמרנו, הכל זה המחלוקות, והכל זה המריבות, והכל זה שאנחנו לא רוצים לשים לעצמנו מחיצות, ואין לך דבר שפורץ מחיצות כמו המחלוקת
שאנחנו לא מתארים לעצמנו, והנה רבנו מביא בספר המידות באות מריבה באות כ"ח אומר רבנו, מי שחולק עם שכניו לסוף יהיה לעג לאויביו. לא עשו מאיתנו צחוק. כן. במראה מקום מביאים לנו פסוק בתהילים, פרק פ' פסוק ז', אומר דוד המלך עליו השלום, תשימנו מדון לשכננו ואויבינו ילעגו למו. על ידי ריב והמחלוקת עם השכנים שלך, לא דווקא שכנים שגרים לידך ביתר, אלא כל יהודי ויהודי, זה שכננו. מה? תשימנו מדון לשכננו, אויבינו ילעגו למו. אז תדע לך, התוצאות של זה, זה האויבים שלך הולכים ללעוג עליך, לצחוק עליך, לעשות ממך צחוק, למרות שאינך מעצמת הייטק, ולמרות שיש לך את המודיעין הכי טוב בעולם. אני לא חולק על זה. לא, אני לא חולק על זה. כן, ישראל יש לו את המודיעין הכי טוב בעולם, בוודאי, וזה אחד הצבאות הכי חזקים בעולם, שזה אי אפשר לתאר בכלל מה זה, ואף על פי כן, וואלה, הם ילעגו לנו, הם נוהגים לנו, שזה אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר בכלל מה זה, אי אפשר לתאר. ומה הפתרון? אז בהמשך, באותיות עין תת, באות עין תת, עין תת פה, אומר רבנו ככה, על ידי לשון הרע נופלים במלחמה. זה סעיף עין תת. בסעיף פה, מי שאין אומר לשון הרע הוא מנצח. כן. אנחנו רוצים לנצח את אויבינו, רק אם יהיה בינינו שלום למרות הכל. וברור, יש פה אנשים רחוקים, אוי אוי אוי, איפה הם נמצאים, מה נעשה, זה עמנו, וזאת המציאות, זאת המציאות. והמראה מקום זה ירושלמי פאה, פרק א', הלכה א', שם זה ככה בנוי הירושלמי, פרק הלכה א'. אמר רבי אבא בר כהנא, דורו של דוד, כולם צדיקים היו. מה זה הדור של דוד המלך? כולם צדיקים. ועל ידי שהיו בהם דלתורין, בעלי לשון הרע, היו יוצאים למלחמה והיו נופלים. היו גם כישלונות בימי דוד המלך, יצאו למלחמות וקיבלו מכות והפסידו. לעומת זה, דורו של אחאב, עובדי עבודת כוכבים היו, ועל ידי שלא היה להם דילטוריה, לא הלשינו אחד על השני, היו יוצאים למלחמה ונוצחים, היו מנצחים, כי היה ביניהם האחדות, היה ביניהם אחדות. ומה הראיה שלא היה בהם דלתורים? אליהו הנביא מעמיד את כל העם בכרמל ואומר להם, אנוכי נותרתי לבדי נביא להשם. כאילו אין נביאים, כי הרי איזבל אמרה להרוג את כל הנביאים, את כל נביאי הבעל, להרוג, את כל הנביאים, אמרה להרוג. ועובדיה הנביא, שגם כן היה באותו דור, החביא 100 נביאים במערה, החביא. וקלקל אותם מהשולחן של אחאב, היה לוקח להם אוכל ומביא להם אוכל, כן? וכולם יודעים את זה,
ועומד אליהו הנביא ואומר, רק אני נשארתי נביא והם לא קמים, אפילו שיש לו איתם ויכוח, והם עובדי עבודה זרה, והוא הולך תכף לפרק להם את העצמות בעניין של עבודה זרה. אז שכולם יצעקו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, אבל על שנה הם לא, הם יכולים לו, עצור רגע! מה אתה מדבר? אתה הכבאת 100 נביאים, עובדיה החביא 100 נביאים במערה, הנה יש 100 נביאים, ידעו, היו אנשים שידעו, שום דבר, לא אמרו כלום, לא אמרו שום דבר, והיו יוצאים למלחמה ומנצחים, בגלל שהעניין הזה של מריבות ומחלוקות זה המכה, ועל זה בא לנו כל המכה הזאת, ולא מאוחר, אפשר להתעשת, ואפשר לשנות את זה, ויש כאן איזושהי מגמה כזו, השאלה הוא עוד הפעם, האם זה ימשיך ככה, או שלעת עתה, כמו שיש כאלה שאומרים, אנחנו נבוא חשבון אחר כך. אבל עכשיו צריך קודם כל להכות את החמאס, אחר כך נחזור למריבות. זה נקרא נבוא חשבון, נכון? כן. זאת אומרת, מה אתה חושב, שאתה עובד על הקדוש ברוך הוא? זה מה שאתה חושב? למה אתה חושב שיש פה איזה מישהו שהוא אשם בפשלה הזאת? אף אחד לא אשם בפשלה הזאת. זה מה שהשם רצה. רצה להראות לכולנו, וואלה, אני הולך לנפנף אתכם עם כל השטויות וההבלים שלכם, אני הולך לנפנף אתכם. אתם סומכים על המודיעין? אתם סומכים על הצבא? וואלה, אני הולך לשלוח עליכם. מה זה בהמות? אבל בהמות בשיא ההידור שהולכים לעשות ממכם צחוק, אבל צחוק כזה שאי אפשר לתאר, צחוק כזה שאי אפשר לתאר. אין בו חשבון, אין לבוא חשבון, זה שטויות וזה הבלים. מי שלא היה בראשות הממשלה ומי שלא היה רמטכ"ל ומי שלא היה בכל הזרועות למיניהם שאתה הולך עוד מעט אולי לבוא איתו חשבון, כן? לא היה עוצר את זה ולא היה מונע את זה, לא היה עוצר את זה ולא היה מונע את זה, בגלל שזה לא יאומן. זה הרי הם כולם מתפלאים, איך הם הצליחו לעבור, איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות. אז מה אתה חושב, שאם אתה היית, כן היית מונע את זה? אז למה לא הזהרת ואמרת מה? אתה לא ראית את הסרטונים של חמאס שהוא עושה הכנות למלחמה? יותר מזה, אומרים שמצרים אותתה לישראל שהולך להיות משהו כזה. אבל אמרו שזה פייק, הרב. זה היה פייק. בסדר, אז מחילה, אז טעיתי בזה, בסדר, יאללה, זה פייק. זה לא הנקודה, זה לא הנקודה, זה ממש לא הנקודה. זה לא הנקודה. השם יתברך החליט, חייבים להתחיל לצמצם אתכם. אתם לא יכולים פה לעשות מה שאתם רוצים. אתם לא יכולים פה לעשות מה שאתם רוצים. כי אם אתם תעשו מה שאתם רוצים, אז לא יהיה גבול, ואני חייב, ואני אראה לכם שאתם כלום, שאתם אפסים מאופסים בלעדיי. זה מה שהוא רוצה להראות לכולנו, אתם אפסים מאופסים בלעדיי. צריך צבא, אף אחד לא אמר, תעשה מה שאתה יכול, אבל אתה לא תנצח אם אתה חושב שאתה פה, איך קוראים לו. אתה לא תנצח, אתה לא תצליח לנצח. אתה תקבל מכה יותר קשה, במחדל יותר קשה מיום הכיפורים. אתה תקבל אבדות יותר ממלחמת ששת הימים. בכלום זמן. נגד מי? נגד מי? נגד מי? נגד אנשים שאין להם טנק אחד, נגד אנשים שאין להם שום מטוס, שהם
מה? עם אופניים באו. כן, שעם אופניים, עם אופנועים, ואני יודע מה, נגד זה, אז נלחמת עם אנשים שהיה להם מטוסים, היה להם צבא המצרי במלחמת ששת הימים, 400 ומשהו מטוסים, שם חיסלו להם אותם בשבריר של שנייה, בהתקפה אחת חיסלו להם את כל המטוסים, שזה אי אפשר לתאר, והיה להם מטוסים טובים, כי הם קיבלו מטוסים מהרוסים, הם קיבלו מיגים, שזה אי אפשר לתאר בכלל מה זה. אז נלחמת לפחות נגד איזשהו צבא, אותו דבר על הסורים, והם הרוסים, רוסיה שבזמנו ברית המועצות תמכה בהם, ועזרה להם, ונתנה להם מודיעין, ומה לא נתנה להם, ווואלה, כיסחת להם את הצורה בכלום זמן, ופה מה? אין להם שום דבר, הוא מעיף לך איזה רחפן, הוא כבר חושב שהוא הולך למכור את הרחפן הזה לכל המעצמות. זה מה שהוא חושב, המטומטם הזה שם בעזה, אתה מבין? אני הצלחתי לעשות רחפן. וואי, גם זה, אתה יודע כמה עזרו לו שמה? וואי, כמה עזרו. ותראה מה הוא עשה ממך. שטויות והבלים. אין בו חשבון ואין כלום. יש להציב לנו גבולות ולהתחיל לחיות ביחד, ולא לכפות אחד על השני כלום, ולהתחיל לאט לאט להתקדם, ולהבין, זה לא יכול להיות שאנחנו נזלזל בתורה, זה לא יכול להיות שלא נשמע את הגערה קצת של התורה. אז גם אם אתה עדיין לא בדיוק, תבין את האנשים ששומרי מצוות, תבין את איך קוראים לו, תשתף פעולה, תחיו ביחד, זה עם ישראל, מה לעשות? וגם אתה תבין אותם, מה אתה מנסה לקפוט עליהם ולגנוב מהם תקציבים, יאללה, בלי גבולות. מה? לא יפרגן לך, יא מטומטם, עזוב אותך מהשטויות שלך, תעשה לנו טובה, מספיק הבאת אותנו לבאר שעד עם כל השטויות שלך והבחירות שלך, ואתה חושב שעם זה אתה תביא אותנו לאיזשהו מקום? לא תביא אותנו לשום מקום, לא תביא אותנו. כולנו נמצאים באותה סירה, וכולנו אמורים לעשות עם עצמנו חשבון נפש גדול מאוד מאוד מאוד. וכדי להבין הלאה, בהמשך, אחרי שמסתיים כל העניין של הבריאה, ואחר כך העניין של אכילת עץ הדעת, אחר כך יש את כל הסיפור של קין והבל. אז גם ממנו אנחנו יכולים ללמוד מוסר השכל גדול מאוד, שאנחנו גם כן נבין איך זה שייך לפה, איך זה שייך למציאות פה. פרק ד' והאדם ידע את חווה אשתו ותלד את קין וכולי, ותוסף ותולד את הבל אחיו וכולי. ואז מספרת לנו התורה שקין הביא מנחה להשם מפרי האדמה, והבל הביא מבחורות צונו ומחל בהם, והשם שעה למנחתו של הבל ולא שעה למנחתו של קין. ויפלו פניו. ופה אנחנו קוראים, ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? מה פירוש נפלו פניך? מה זה נקרא נפלו? נפלו לו הפנים? לאיפה נפלו לו? הפנים. הלא אם תטיב שד, ואם לא תטיב לפתח אתה תרובץ, ואליך תשוקתו ואתה תמשול בו. ואז מספרת לנו התורה, ויאמר קין אל הבל אחיו בהיותם בשדה וכולי, והוא קם על הבל אחיו והורג אותו. ואז ויאמר השם אל קין, הבל אחיך, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי. והשם אומר לו את המוסר, מה אתה חושב שאני לא יודע מה עשית? ומקבל כללה, שאחד מן הכללות שהוא מקבל, נע ונד תהיה בארץ. ואז ויאמר קין אל השם, גדול עווני מנשוא, הם גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נע ונד בארץ, והיה כל מוצאי הרגני. ואומר לו השם, בסדר,
אתה לא תשלם עכשיו, רק עוד 7 דורות, ובאמת קין אחרי 7 דורות נהרג על ידי למך שירה, חשב זה בעל חי, ונתן לו, קוראים לו אות לבלתי יכות אותו כל מוצאו. וכאן נשאלת השאלה, מה פירוש והיה כל מוצאי יהרגני? והיה מוצאי יהרגני. ומה פירוש וישם השם לקין אות לבלתי יכות אותו כל מוצאו? לבלתי יכות אותו, מוצאו, כל מוצאו, מה הכוונה? מה הכוונה? ובאמת כדי להבין את זה אז אנחנו נראה תורה בליקוטי מהר"ן, חלק לפחות מהתורה שתיתן לנו קצת הבנה ותקשר אותנו ותחבר אותנו לכל העניין הזה. תורה נ"ז בליקוטי מהר"ן בחלק ראשון. בסעיפים הראשונים הוא מדבר מהעניין של האמונה ומדבר מהעניין של אמונת חכמים, ובסעיף ב' הוא אומר ולהקים את האמונה הנפולה. איך מקימים את האמונה הנפולה? הוא על ידי בחינת יעקב, היינו נדר. איך לנדור נדר? ונדר זה נותן כוח, ונדר זה הכוח של אברהם, יצחק ויעקב. וכשנתקן הידיים, שזה הנדר, על ידי נדר, על ידי זה מתנוצצים בו אורות האבות. כי נדר זה בחינת אור יעקב, וידיים זה הבחינה של אברהם ויצחק, ימין ושמאל, יד ימין יד שמאל, ויעקב אבינו זה הבחינה של, קוראים לו האור, אור יעקב, זה הנדר, זה הבחינה של הנדר. והוא אומר, ועל ידי האורות האלו עולה ומתענג בעונג שבת. בחינת אז תתענג על השם ורכבתיך על במותי ארץ ואכלתיך נחלת יעקב אביך. במותי ארץ הם אברהם ויצחק שהם הידיים, זרועות עולם. ואכלתיך נחלת יעקב אביך, שאנחנו אומרים את הפסוק הזה בשלוש סעודות, נכון? שאנחנו מזכירים קצת בזה, אז אומרים את הפסוקים האלה. בעונג שבת הזה זה בחינת אכילה בקדושה. כי אכילה של ימי החול נהנה ממנה גם הסטרא אחרא, אבל מאכילת שבת אין חלק לסטרא אחרא. אין שום חלק כלל וכלל. ולכן ציווה אותם על אכילת שבת. איכלו היום כי שבת היום להשם. כי אכילת שבת נעשה קדושה באלוקות גמור, בלא תערובת ושיגים כלל. ויכול לפעול באכילת שבת מה שפועל בתענית. בימי החול אתה צריך תענית כדי להכניע אויבים. בשבת, אכילת השבת יכולה להכניע. כי על ידי הצום, אויביו נופלים לפניו. למה? מאיפה יש כוח לאויבים? כוח לאויבים יש מהכעס. אם אנחנו נופלים לכעס, האויבים יכולים עלינו. למה? כשבן אדם כועס, הוא מאבד את הפנים, הוא מאבד את הצלם, זה מה ששואל השם, זה מה שאומר השם לקין. מה מכרה לך ולמה נפלו פניך? זה הכוונה נפלו פניך. כי מה קורה? כי האכילה, הצום, הכבד נהנה. הכבד זה כועס. זה הבחינה של כבד. זה הכעס בא מהכבד. אז בצום, קודם המוח ניזון, ואחר כך שרה שהצום הוא עושה לך שלא עבור דרך הכבד, אלא קודם ניזון המוח. אבל בשבת ההפך, אכילת שבת היא כולה קודש, כולה קודש. ומן המקטרג העליון נתעוררים ונשתלשלים, מקטרגים וצרים למטה על האדם הכועס ושולטים עליו, ואינם יראים מלפניו. כי על ידי הכעס נדמה להם כבהמה. בבחינת נמשל כבהמות נדמו.
הם הסתכלו עלינו, הנה, אנחנו נפרק אותם, אנחנו הפעם נפרק אותם. למה? יותר מדי כעסים היה לאחרונה. עם כל המחלוקות והמריבות, שזה אי אפשר לתאר, נהיה לנו פרצופים של בהמות, אין לנו צלם, לא רואים את הצלם, לא רואים בנו את הנקודה היהודית, הם לא ראו את הנקודה היהודית, לכן הם מעיזו, כל פעם שגויים באים עלינו ומעיזים לבוא עלינו, זה בגלל שהם לא רואים שאנחנו שונים, לא רואים את הצלם, לא רואים את הצלם שאי אפשר לתאר. ואינם יראים אל פניו, כי על ידי הכעס נדמה להם כבהמה, כמו שכתוב, נמשל כבהמות נדמו. כי עיקר המורא שנתייראים מן האדם, בחינת ומוראכם בחטאכם, אינו אלא על ידי הצלם אלוקים שבפני האדם. ועל ידי הצלם, האדם הוא אדם. וכששר הצלם, אז היוצא מגדר אדם לגדר בהמה, ואסר מוראו. אתה לא רוצה גבולות של התורה. אתה רוצה להיות כמו כל הגויים. זה מה שהם שידרו פה, זה מה ששודר פה. מה לעשות? זה מה ששודר פה. לכן אני לא יודע אם זה נכון או זה לא נכון, אבל אומרים שיש שם שני יישובים בעוטף עזה שלא הצליחו להיכנס אליהם ולא נכנסו אליהם, כי שני היישובים האלה שומרי שבת. כן, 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 כן. ככה אני שמעתי, אני לא יודע, זה צריך ברור, אבל אני לא אתפלא אם זה אכן נכון. זה נכון. אבל אתה רוצה שבת, לא שבת, כלום, לא כלום, אז מה אתה רוצה? איפה בדיוק הצלם? איפה בדיוק הצלם? וזה לא אומר שרק הם, אלא כולנו פה בתוך כל הסיטואציה הזאת. כולנו בתוך הסיטואציה הזאת. וכששר הצלם אז היוצא מגדר אדם לגדר בהמה, ואסר מוראו. בעיקר הצלם המאיר בפני האדם הוא חוכמת הבורא שנתן לאדם יתרון על הבהמה, היא המאירה בפני האדם. בחינת חוכמת אדם תאיר פניו, ועל ידי הכעס אם חכם הוא חוכמתו מסתלקת, ואז הישר צילו ופניו נופלים. וזה מה שכתוב, למה חרה לך ולמה נפלו פניך. וכשאין לו פני אדם, אז מוראו שר. אין מורא, כי נמשל כבהמות. וצריו מצירים לו, וזה מה שאומר קין. והיה כל מוצאי הרגני. ואני לא מפחד מאנשים, אני מפחד אפילו מיתוש. כל מוצאי. כי ברגע שבן אדם הוא מאבד את הצלם, בעלה יתוש יכול לגמור עליו. והכל, זאת המציאות. זה המציאות. ולאבד את הצלם, זה הכעסים, זה המריבות, זה המחלוקות, זה כל הדברים האלה מאבדים לבן אדם את הפנים, מאבדים לו את הצלם, וזה מה שקיים כאן במשך כל החודשים האחרונים, מריבות, מחלוקות, אלה כועסים על אלה ואלה כועסים על אלה, שזה אי אפשר לתאר בכלל מה זה. כמה, איזה 30 וכמה שבועות, כל מוצאי שבת, הפגנה, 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 נכון? אני חושב שיותר מ-32 או 3. 39. כמה? 39. אז 39, תראה מה זה. ואי אפשר לתאר בכלל מה זה. אי אפשר לתאר. אז מה אתה חושב? מה זה עשה? וגם אנחנו כעסנו עליהם. מה הם ככה? מה יש להם? אנרכיסטים. זה לא משנה, זה היה משני הצדדים, זה היה משני הצדדים. זה היה מכל הכיוונים, זה היה מכל הכיוונים. שזה אי אפשר לתאר. אז... והיה כל מוצאי. לא צריך בשביל זה צבאות. תראה, חמאס, ארגון טרור כזה, שמי הם בכלל, ומה יש להם?
והיה קול מוציא ארגני. נורא והיום המריבות האלה והמחלוקות האלה, נורא והיום. זה לא אומר שאני חייב להסכים איתך, לא. אתה לא יכול להגיד לי שעכשיו יום ואני אגיד לך אמן, לא, אבל אני לא רב איתך בגלל זה, אני יכול, איך קוראים לו, להתווכח איתך, זה בסדר, אני לא מסכים לך, אבל להתחיל להריב איתך, להתחיל להגיע למציאות של כזה דברים, זה גורם בלגנים, זה גורם לאבד את הצלם, זה גורם שכל מוציא הארגני. והשם נתן לו אות לבלתי יכות אותו כל מוצאו. עד שיגיע הזמן שצריך לשלם, 7 יוקם קין. אבל עכשיו אני לא רוצה שיהרגו אותך, לכן אני חייב לתת לך איזו הגנה, למרות שאיבדת את הצלם. הוא נתן לו תפילין, שהאור של התפילין זה הצלם. בסדר, זה עוד פינה, זה עוד פינה. ובעוונותינו הרבים היה הרי אחד מן הוויכוחים זה על התפילין, נכון? מה, אתם לא תעמידו דוכני תפילין פה? מה תפילין? כן, אנחנו נעמיד פה, כן, אנחנו נעמיד פה, לא נעמיד פה, כן, נעמיד פה על התפילין. מעניין, אתה רואה שכל מה שקרה, הנה זה בספרים, והנה התוצאות של הדברים. הנה התוצאות של הדברים. שזה אי אפשר לתאר. ושוב, זה לא בשביל לבוא חשבון עם אף אחד, זה בשביל שאנחנו כולנו נבין, כולנו כצאן טעינו, בכולנו יש חלק בתוך כל המציאות הזו, בכולנו הבאנו למצב הזה, בכולנו התכתשנו והתווכחנו בצורה כזו או אחרת, או הבענו דעתנו בצורה כזו או אחרת, וגרמנו לכל המציאות הזו, שזה אי אפשר לתאר בכלל, אי אפשר לתאר. וכדי להבין עוד נקודה שהיא גם כן מאוד מאוד חשובה, עוד נקודה שהיא גם כן מאוד מאוד חשובה, איפה הכל התחיל? הכל התחיל בשבת שמחת תורה. שבת שמחת תורה. זה התחיל. למה? זה סתם במקרה. זה במקרה יצא בשבת בשמחת תורה. במקרה. אז אם אנחנו מסתכלים בפסוקים, אנחנו נראה שהכל מרומז גם כן פה. אחרי שעמדנו במעמד הר סיני, ומשה עלה, עשינו עגל. קלקלנו את מעמד הר סיני. וכתוב, וישכימו ממחרת ויעלו עולות, ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. ויאמר השם אל משה, לך רד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו, ויסבחו לו, ויאמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. וכמובן משה מבקש עלינו רחמים, ואז ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם וכו'. וישמע יהושע את כל העם ברעו. ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה. ויאמר אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע, כל כפירות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, ואיחר אף משה והשליך את הלוחות, וכמו שאנחנו יודעים, אחר כך בסופו של דבר התפלל עלינו, ועלה להר, ובסוף עלה 3 פעמים להר, והפעם השלישית הייתה בראש חודש אלול,
וירד למחרת יום הכיפורים, הביא לנו לוחות שניות. ואחר כך נהיה מכאן לדורות שמחת תורה. יש לנו את חג השבועות, זה על מעמד הר סיני, ויש לנו את חג השבועות על לוחות שניים, על השמחת תורה, על השמחת תורה. זה מה יש לנו. במקום להיות שמחים בשמחת תורה, או לכל הפחות, גם אם לא בדיוק שמחים, אבל בוודאי לא עושים מחולות מסביב לבודה. זה התחיל שם. שם זה התחיל, ברעים. ביער משה טעם ברעו. שם זה התחיל. תראה לאיפה הגענו, שאנשים לא קוראים לו שמחת תורה. הלכת לעשות לי פסטיבל בשמחת תורה? לרקוד מסביב לבודה? זה שמץ של עבודה זרה. אז ההודים מותר להם. אין היום את העבודה זרה מבחינתם, זה המסור, מעשה אבותיהם בידיהם, אבל בשבילנו דברים כאלה הם אסורים. זה נחשב שמץ של עבודה זרה. גם להם אסור, לא? גם לגויים אסור. לא הבנתי. גם לגויים אסור. לא, אני יכולים, איך קוראים לו, להאמין בצלב, ואין בעיה. אין היום, ביטלו את היצר הרע של ממש עבודה זרה. אבל יש מה שנקרא ביזרים של עבודה זרה, שמץ עבודה זרה, פגמי האמונה, זה איך קוראים לו, בעוונותינו הרבים, זה מה שהיה. ואיך כתוב? סרו מהר מן הדרך, סרו מהר מן הדרך. כמה אנשים מתו שם במסיבה? 270? 60 אמרו. לא, זה כבר הגיע ל-270. זה בגימטריה סרו עם האותיות והכולל. שם זה התחיל. תראה לאיפה הגענו, לאיזה מציאות שהגענו, שזה אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר, נופלים פה לשמץ עבודה זרה. למה? מי חינך אותם על פי התורה בכלל? מי המדינה חינכה אותם על פי התורה? התנ"ך זה ספרות, איך קוראים לו? תנ"כית, זה ספרות תנ"כית. זה לא תורה שניתנה מסיני. אז למה שהוא ירקוד בתורה? למה שהוא ישמח בתורה? למה שלא ילך להודו ויתחיל לעשות לי ריקודים מסביב לכל הזבלים שלהם ולכל השטויות שלהם ולכל הבלים שלהם? שזה אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. ואנחנו נראה תורות בליקוטי מוהר"ן שיתנו לנו גם כן הבנה לנקודה הזו, ומה הכפרה של כל זה, ואיך באמת תורה י' לחלק ראשון, כשלא רוצים לקבל צדיק, וכל אחד חושב שהוא לא צריך צדיק, אלא הוא יפעל עם התפילות שלו, והוא לא צריך צדיק, שעל זה אומר השם יתברך לאברהם אבינו, לאבימלך, השב אשת האיש, תחזיר את התפילה שבחינת השם, הר, שדה, בית. אברהם קרא למקום התפילה הר, יצחק קרא לו שדה, ויצא יצחק לסוח בשדה, ויעקב כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, בית. הר, שדה, בית, השם, אשת, אשת זה התפילה, אשת זה השם שפתיי, תפתח. לך לאברהם והתפלל בעדך כי נביא הוא. התפילה שלא יכולה להועיל לך, אבל יש כאלה, אומר רבנו, בעלי גאווה, שלא רוצים לבוא לצדיקים, שחושבים שהם יעשו בעצמם והם יפעלו בעצמם והם יתקנו את עצמם וכו' וכו', והם מעכבים את אהבת השם יתברך שרוצה שנבוא לצדיקים. וזה הכל מחמת גאווה. אבימלך
אבי מלך, רוצה למלוך, אני רוצה למלוך, זה השם שלו. אז איך מבטלים את כל זה? באות ה' אומר רבנו, והעצה הייעוצה לבטל הגאווה שהיא עבודה זרה, כמו שכתוב, תועבת השם כל גבל לב, העיקרו על ידי התקרבות לצדיקים, כמובן בתיקונים. בתרועה דהי ורוחה, על ידי תרועה שזה הרוח, התעביר אל אחר. אפשר להעביר את העבודה זרה, את האל אחר. וצדיק הוא בחינת רוחה, כמו שכתוב, איש אשר רוח בו, ועל ידו נכנע רוח גבוה אל אחר, ונעשה מאחר אחד. כי הוא קוצה דעות דלת, אומר התיקונים. ויש לנו את הפסוק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואומרים לנו להאריך באות דלת באחד. 6 תיבות. בשמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד 6. זה 12 שבטים. מי תיקן לנו את העניין הזה של שמע ישראל? יעקב אבינו עם השבטים. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. 12 שבטים מסביב לצדיק. איפה הצדיק מרומז? איפה יעקב? בקוץ דלת של אחד. בלי הצדיק אתה לא יכול באמת לחיות את השם אחד, זה יכול להיות אחר. וזאת הייתה המציאות בעוונותינו הרבים בתקופת בית ראשון. 10 השבטים הוציאו את הספר תורה וכתבו במקום אחד אחר. ובמה שכתוב לא תשתחווה לאל אחר, הם כתבו אחד. לא תשתחווה לאל אחד. ביהודה עוד רד עם אל. אבל ממלכת יהודה עוד נשארה עם הרש דלת עם אל. ולכן ממלכת יהודה לא גלתה רק אחר כך. אבל 10 השבטים גלו עוד קודם, כי הם התחילו עם העבודה זרה, והכל היה בגלל שהם לא הסתובבו מסביב לצדיק. כל אחד עשה מה שהוא רוצה, כל אחד חשב שהוא קורא, הם העמידו מלך, אבל הם העמידו מלך כמו שהגויים חס וחלילה מעמידים מלך, אבל הם לא שמעו בכל הנביאים ולא שמעו כלום, כמה שלא הוכיחו אותם. ההפך, המלך הראשון שלהם, שזה ירבעם בן נבט, לא נתן להם לעלות לרגל, וסגר להם את הגבולות, והעמיד להם 2 עגלים, אחד בדן ואחד בבאר שבע, שזה אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר, לכן הם גלו לכתחילה. מה שעושה את ההבדל בין אחר לאחד, זה הקוצה דעות דלת, זה הצדיק. על ידי שאתה מתקרב לצדיק, על ידי זה אתה מתחיל, יש סיכוי שתתחיל לחיות את שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ולכן יעקב אבינו, זה הדבר הראשון שהוא עשה כשהוא ראה את יוסף. תחבק אותו. לא. קרא קריאת שמע. למה? זה אולי היה סוף זמן קריאת שמע. או אולי זה בדיוק הנץ. לא. כל השנים האלה אין שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כי אין את 12 שבטים, נעלם יוסף. הנה עכשיו אנחנו נראו את יוסף, והנה אנחנו עכשיו 12 שבטים ואני איתכם. יאללה בוא נגיד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואחר כך אני אחבק אותו. בגלל זה הוא אומר קריאת שמע, זה הדבר הראשון. כשהוא ראה את יוסף הוא קרא את שמע. זה הדבר הראשון. אין את הצדיק, אין שלמות לקריאת שמע. יש בי. זה הכל. יש בי. רק הצדיק יכול לבטל לנו את הגאווה. על ידו נכנע אל אחר, כי הוא קוצה דעות דלת, שממנו 4 רוחות, כמו כה אמר השם, מ4 רוחות בואי הרוח.
וזה לשון תרועה, תרועם בשבט ברזל, משבר את הרוח הזאת, הרוח גבוה, את האל אחר, את הכפירות. ואומר לנו רבנו, ותדע לך, זה הבחינה של ריקודים בהמחאת כף. יש ריקודים בהמחאת כף בקדושה, ואתה מוחא כפיים עם הידיים ורוקד עם הרגליים, עם הרגלין, שבזה תלוי האמונה, וגם ברגליים תלוי האמונה. ויהי ידיו אמונה, והרגליים כמעט נטיו רגלי, שהוא חשב שהוא נופל לקליפות, מביא רבנו על המאמר הסף, כמעט נטיו רגליים. זאת אומרת, ברגלין ובידיים, בריקודים והמחאת כף אל כף, אם זה למען השם כמו שצריך, זה חתיכת אמונה שאי אפשר לתאר. אבל אתה מרקד לי מסביב לבודה? כן. בעוונותינו הרבים, לאיפה הגענו? לכזה כפירות שאי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. לכן זה התחיל שם. לכן זה התחיל שם על הבוקר של שמחת תורה, שבת קודש, שמסמלים את השמחה של התורה, שמסמלים את האמונה, השלמות של האמונה, שבת, שבת קודש. לא אכפת להם מהשבת, לא אכפת להם מכלום. עוד פעם, אני לא אומר את זה בשביל להתקיף אותם, אלא אני אומר את זה כי אנחנו, כולנו, תראה לאיפה הגענו. זה יהודים שהגיעו למה שהגיעו, מה אתה רוצה? תראה לאיפה הביאו אותם, תראה מה חינכו אותם, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? שם זה התחיל. שם זה התחיל, ומעניין שבגלל זה זה נקרא רעים, רעו, וירא את העם ברעו, נכון? ברעה הוציאם להרוג אותם בערים, אומר משה רבנו, נכון? וזה דווקא ביום שמחת תורה, דווקא ביום שאנחנו צריכים לשמוח עם התורה. אז בוא נגיד שהתעצלת ולא בדיוק רקדת שם בהקפות, מה נעשה, יצר הרע מתגבר, אבל לא רקדת עם העגל, לא רקדת מסביב לבודה, לא רקדת. שם זה התחיל. אז שיגמר שם, לא. כי גם לנו יש את חלקנו, ויש לנו את העניין של המריבות. את המריבות, את המחלוקות. ואמרנו, אם רק היה העניין של עבודה זרה, עוד אפשר אפילו לנצח דורו של אחאב, אפילו שהיו עובדי עבודה זרה, היו מנצחים במלחמה, כי היה ביניהם אחדות. אבל פה, בעוונותינו הרבים, סממנים של כפירות בעוונותינו הרבים, בגלל החינוך והמציאות שיש פה, כי אתה חושב שאתה יכול לפתור את הבעיה? לא. אף אחד לא יכול להוציא אותם מהכפירות, רק צדיק יסוד עולם. תן לרבי נחמן להתחיל לטפל, תן לרבי נחמן להתחיל לטפל. ואנחנו התחלנו את כל התקופה הזו בראש השנה, וברוך השם נסענו לרבנו, או לכל הפחות רצינו לנסוע לרבנו. מה לעשות, פעמים בן אדם לא מצליח מסיבה כזו או אחרת, אבל הוא רצה, הוא השתדל, זה נחשב שהוא היה, ואין מה לפחד. לכל מי שהיה אצל רבנו, אין לו מה לפחד מכל מה שקורה פה ומכל מה שהולך לקרות פה, שום דבר, הוא מוגן, ולא רק הוא מוגן, אלא הוא מוגן ובני משפחתו מוגנים, כן, ואתה יודע מה, גם כל מי שיגע בו מוגן, כן, גם כל מי שיגע בו באצבע קטנה מוגן, גם כן, מי שמקורב לאחד מאנשי רבנו, במיוחד בן אדם שמבין, בונה, אני צריך ללכת לצדיק, כי רק הוא יכול לבטל לי את הכפירות, רק הוא יכול להביא אותי באמת לצעוק בקול גדול שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כמו שצעקו
באומן, כולם שם צעקו, ולא רק באומן, אלא במסכים בכל מיני רחבי העולם. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מסביב לקבר הצדיק, מסביב לקבר הצדיק, ולכן בנו זה תלוי יותר מבכולם. אנחנו שיודעים מהאור של רבנו, צריכים לראות איך להתחיל להעביר את האור הזה, ואיך להתחיל להגיע, לאיך קוראים לו, לגילוי של השם יתברך בעולם. כי בעוונותינו הרבים, אם אנחנו לא נעשה את זה, אז ההסתרה הזאת תעשה לנו בלגן, וזה רבנו אומר בתורה י"ח. בתורה י"ח, באות ב'. ודע שהתכלית של הבריאה הוא שעשוע העולם הבא, ואי אפשר לקרב זאת התכלית למחשבות בני אדם, כי הצדיקים באמת, כי על זאת התכלית עליה נאמר עין לא ראתה, אבל הצדיקים באמת גם הם יכולים לתפוס במחשבתם תכלית עולם הבא, וכל אחד ואחד מישראל לפי שורשו שיש לו בתוך נשמת הצדיק כן מקבל ממנו גם כן זאת התכלית. אבל מה צריך? כפי הפרת הכעס ברחמנות. בא לך להתפוצץ, בא לך לכעוס, תרחם על הבן אדם, המוח שלו דפוק, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? בקושי יודע כמה מסכתות, הוא בכלל לא מבין מה זה צדיק. תן לו דפוליו שיעשה עיבור על קברו צדיקים, נראה מה הוא יודע. תן לו דפוליו שיגיד לך מה זה תיקון העולם, נראה. מה אתה רוצה? אז הוא אומר שטויות, אז הוא אומר כל מיני דברים. בא לך לכעוס, תפר את זה ברחמנות. כפי הפרת הכעס ברחמנות. מה פירוש? היינו, שבא אדם לכלל כעס לא יפעול בכעסו שום אכזריות, ואדרבה ימתיק הכעס ברחמנות, בבחינת ברוגז רחם תזכור, ועל ידי זה נעשה עטרה לענבים הבורחים מכבוד ושררה ועושים עצמם כשיריים. אתה מתחבר לצדיקים, וכשמתעטרים בעטרה של רחמנות, בחינת המעטרכי חסד ורחמים, אז מקבלים את הכבוד והשררה בעל כורחם. אל תדאג, אם מגיע לך כבוד, אם מגיע לך שררה, בעל כורחך תקבל אותה, אל תרדוף אחריה, אל תרדוף אחריה. וזה בחינת עטרת צבי לשאר עמו, למי שמשים עצמו לשאר כשיריים. כי הצדיק בורח מהשררה והכבוד, ואינו רוצה להנהיג את העולם. זאת המחשבה בא להם מבחינת הסתרת פני השם, על ידי מיעוט אמונה שיש בישראל. אם חס וחלילה יש עבודה זרה, זה הסתרה. אבל אפילו לא עבודה זרה, רק מיעוט אמונה. רק מיעוט אמונה. מבחינת הסתרת פני השם על ידי מיעוט אמונה שיש בישראל. כי לפי רוב הכפירה חס ושלום, כן הסתרת פני השם, ואין רוצה להנהיג אותם. וההסתרה הזאת היא בחינת כעסו וחרון אפו הבא על ידי עבודת אלילים. כמאמר, כל זמן שיש עבודת אלילים בעולם, חרון אף בעולם. ואפילו כשאין עבודת אלילים בעולם, אלא שהאמונה אינה כל כך בשלמות, אז גם כן אחרון אב והסתרתו לפי התמעטות האמונה. ומחמת שחרון אפו כרגע, כמו שכתוב כרגע באפו, על ידי זה אין נרגש, אלא כשיש עבודת אלילים בעולם. אבל בלא עבודת אלילים, אלא בחסרון ושלמות אמונה, אז זה בוודאי אינו נרגש מעט אחרון שבחלק כרגע, ואין ניכר הסתרת פני השם. אבל זה המציאות.
אנחנו חיים בהסתרה. והיה פה אירוע של הסתרה, הסתירו מכל הגורמים את המציאות. למרות שהעובדות לכאורה היו מה זה ברורים, ואם אתה עכשיו תלך אחורה ותנתח את כל מה שקרה כאן בחודש, בחודשיים, שלושה, בחצי שנה, בשנה האחרונה, אם ננתח את הכל ונראה את כל ההתנהגות של החמאס במשך כל הזה, מה הם היו עושים ואיך הם עשו, וזה וואלה משדר לך, אנחנו הולכים לתקוף את ישראל, אנחנו רק מחכים תכף, אנחנו נרדים אתכם, אנחנו נגיע לרגע של ההסתרה, וברגע שנגיע להסתרה, וואלה, אנחנו ניכנס, ואתם לא תוכלו לעצור אותנו, למרות החומה, קוראים לו, הגדר שהשקיעו בה אי אפשר לתאר, והטכנולוגיה שאי אפשר לתאר, והצבא המהולל, וואלה, אנחנו בשניות עוברים את החומה, בכלום זמן הם עברו שמה. בכלום זמן. מה השם רוצה להגיד לנו? וואלה, הסתרה למה שאי אפשר לתאר. למה? מיעוט האמונה. ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מרבים את האמונה ואיך אנחנו מגדלים את השמות של הצדיקים, אבל הכל לאט לאט ובנחת, ולא בכעסים ולא במריבות. אני לא אסכים איתך, אתה תגיד מה שתגיד, אני רואה בספרים הפוך, אני אומר לך, וואלה, אתה אומר שטויות, יש כתוב הפוך, אבל אני הולך לריב איתך בגלל זה. אתה רוצה לדבר? בוא נדבר, בוא אראה לך עוד מקור, יהיה איתך מספיק סבלן כדי להראות לך עוד מקורות ועוד מקורות, עד שאולי נצליח לפתוח את העיניים בסופו של דבר. אבל לא על ידי מריבות ולא על ידי כל זה. זה לא הדרך, זה לא הכיוון, ההפך, זה מביא להעלמה והסתרה, וברוך השם, אחרי הכל, אנחנו עומדים אחרי כל הסיפור הזה, לא אחרי, אלא כבר קרה מה שקרה, ואנחנו נכנסנו לתוך מהלך, ועכשיו מה שאנחנו צריכים זה באמת לראות הרבה אהבה והרבה אחדות, ומספיק כבר עם המלחמות, הרבה איך קוראים לו, אני לא אסכים איתך, אתה ליטאי, אבל אני לא מסכים עם הרבה דברים שאתה חושב, כי מה שאתה יודע, תאמין לי שגם אני עברתי, רק אתה לא רוצה לקבל גם עוד דברים, בוא נשב, נפתח ספרים ונדבר ונראה, אבל אתה, מה אתה עושה? לא קיבלתי מרבותיי. אז מה עכשיו אתה רוצה להגיד לי, לא קיבלת מרבותיך? אז אתה רוצה בכל זאת לדבר? אולי אני אראה לך שלמרות שלא קיבלת מרבותיך, אתה כן צריך עכשיו כבר לקבל מרבותיך, ואתה צריך לקבל, כי אני אביא לך ליטאים שיוכיחו לך את הדברים. ליטאים אני אביא לך, לביא לך ראיות מליטאים אני אביא לך. אתה רוצה לדבר? בסדר, אתה לא רוצה לדבר? לא קיבלת מרבותיך, תן יד, תהיה בריא, תמשיך בשלך, רק תיזהר. אל תדבר נגד רבי נחמן, ואם אני אשמע